כמו בזמן האחרון, אנחנו מתחילים בפינה של פתגמים ביידיש, שאני מבקש מכם לרשום אותם, אחרי שאני מכתיב לכם. אלה משפטים קצרים, אז זה קל לרשום, ובינתיים לומדים מילים, ואחר כך גם מפרשים את המשמעות בתור equipment for life. היום אני רוצה להזכיר 3 פתגמים על טיפשים. אני לא חיפשתי מאיפה באה המילה ביידיש נער. נער זה טיפש. נון א' פתח רש. אני לא יודע מה המקור הפילולוגי של המילה. המשפט הראשון, תרשמו. אז הנער. אז הנער, כאשר טיפש. אז הנער. קומט. בא, כן? אז הנער קומט אין מרק, כשטיפש בא לשוק, אז הנער קומט אין מרק, פריין זיך. פריין מלשון פרייד, שמחה. פריין זיך, 2 מילים, שמחים, פריין זיך, די סוחרים. כן? שמחים הסוחרים. אני חוזר על כל האמירה. אז הנער קומט אין מרק, פריין זיך די סוחרים. סוחרים. מישהו רוצה לתרגם את זה? זה פשוט. שמישהו פשוט מגיע לשוק, אז הסוחרים יודעים שיהיה קל למכור לו, אז לכן שמחים. קודם כל תרגום, לא פירוש. תתרגם מה שאמרנו. כאשר אחד טיפש בא או מגיע אל השוק, כן? שמחים הסוחרים. בדיוק, כן. בדיוק. עכשיו, לפרש לא צריך להתעמק בפילוסופיה עמוקה, כמו שאמרת, כן? כיוון שהסוחרים יודעים זאת אומרת, מהפתגם הזה יוצא שהסוחרים הם גנבים ונוכלים. כי למה הם שמחים? כי הם יכולים לרמות אותו. אם לא היו מרמים אותו, הם לא היו צריכים להיות שמחים. אולי הם היו שמחים שיש להם פרנסה, אז זה לא רק בגלל טיפש. כל אחד שבא לשוק יש להם פרנסה. הם שמחים כי הם נוכלים. זה מזכיר עוד מילה ביידיש, פרייר. פרייר זו מילה בפולנית. בפולנית. כן, נכון. בפולנית, כן, נכון? פרייר, כן, נכון. ומפולנית זה נכנס ליידיש. אוקיי. בסדר. אנחנו יודעים רואים שפולנית יש לה השפעה גדולה על היידיש של המאה ה-20. זה פתגם אחד על טיפשים. פתגם הבא. רגע, אני צריך להיזכר, יש לי עוד 2, וסידרתי אותם בסדר עולה של חריפות, כן? תרשמו, הפתגם השני. נער, weist
מן נישט. אני חוזר. נער weist מן נישט. הנער weist מן נישט kein halbe arbeit. אני חוזר על הפתגם. הנער weist מן נישט kein halbe arbeit. אפרים, תנסה לתרגם. כי פה אתה מסתבך עם מושא ישיר ומושא עקיף, ופה אני עשוי להכשיל אותך, כן? לא מראים. לא, תתחיל לפי הסדר של המשפט. טיפש. זהו, אני לא הבנתי, לא מראים לו חצי עבודה, אבל אין לי, אתה חסר לי את נישט, כן. רגע, אנה, זה התור של אפרים. כן. אני ידעתי, אפרים, שתתקשה, מכיוון שהנער צריך לתרגם לטיפש. וזה נראה מוזר. כן. כי הנער זה כמו להגיד טיפש, איפה הלה? נכון. הלה, כן, משתמע מתוך המשפט, אבל התירוץ צריך להיות לטיפש, תמשיך. לא מראים. מה, סליחה, הנער זה נער. לא, אפרים זה התור של אפרים. לא להתערב. כן, אבל יש שאלה. הנער זה נעריש, כן? כן, אפרים. נער. תרגם. כן, לטיפש, לא מראים חצי עבודה. בדיוק. הפועל הוא? וייזן. וייזן ביידיש, להראות. וייזן ביידיש זה להראות. אבל אם אני מוסיף לפועל וייזן את הפרפיקס בווייזן, זה להוכיח. אתה מראה למישהו עד שהוא משתכנע שאתה צודק. זה הבא. אבל וייזן, להראות. אוקיי. רגע, אני מרחיב את האסוציאציות. אם וייזן זה להראות, ולהראות בדרך כלל אמרנו שיהודים מדברים בידיים, אז אחת השיטות של להראות זה להצביע עם האצבע. זה, כן? אז פעם אחת שאלו ילד שידע יידיש, איך קוראים לווישרים באוטו. והווישרים זזים משמאל לימין, ימין לשמאל, והוא ידע יידיש, לא כל כך ידע עברית, אז הוא אמר, וישר וייזר. זאת אומרת, גם עושה ויש וגם מצביע, כי כל הזמן הוא זז. כן. אז לטיפש לא מראים ההלבה ארבט, חצי עבודה. עכשיו, אנה, תעשי פירוש. מה הקומנטר שאפשר להגיד על זה? למה לא מראים לטיפש חצי עבודה? נעריש, זה נעריש בוכך, זה מנש, weiß man nicht. המנש, כן. כן, המנש, נעריש מנש. כן, ועוד? nicht, kein, זה הרבה kein halb עבודה, זה את יכולה להגיד גם באנגלית, אם את רוצה. כן, זה יותר בשביל, יותר טוב. They have, because
he never have the half of the work. The nourish man, the nourish. What do you mean he doesn't have the half of the work? Kein halben Arbeit, nicht man. זה קשה באנגלית, גם בעברית. אוקיי. אז תגידי בפולנית ואפרים יתרגם לנו. Efraim, no только идиота не видит, что у него нет, значит, не может понять, что, как это сказать на русский, но у него нет половины работы, да? זהו, אני לא יודע בדיוק מה זה אומר, אבל כאילו, רק טיפש, מה שאמרת עכשיו זה רק טיפש יודע שעשו חצי עבודה, אבל פה אומרים לא מראים לטיפש חצי עבודה. למה לא מראים חצי עבודה לטיפש? מה זה חצי עבודה? רגע, בואו נשאל את המושג הזה. מה זה חצי עבודה? זאת שאלה, באמת מעניינת. מה זה חצי עבודה? משהו לא שלם. זאת בלה, נכנסת עכשיו לשור. כן, משהו לא שלם, זאת אומרת, דבר באמצע היווצרותו. כן? דבר שהוא בתהליך של השלמה, אבל הוא עדיין לא שלם. אז למה לא מראים לטיפש עבודה שעוד לא נגמרה, שהיא רק באמצע התהליך של עשייתה? כי אין לו את השכל להבין שזה רק חצי גמור. והוא יחשוב שזה כל העבודה. בדיוק. זאת אומרת, הטיפשות של הטיפש, שהוא לא יכול להבדיל בין מציאות לבין מציאות בתהליך של השלמה. אוקיי. הגענו לפתגם הכי חריף. שאת הפתגם הזה אמרה לי האלמנה של הסופר מווילנה, חיים גרדה. אינה הקר גרדה. היא אלמנתו של חיים גרדה. היא בכלל ממוסקבה, נולדה במוסקבה, כמו שיהודים אומרים, אבייב מיטן אוירינגו, אישה נשואה עם עגיל, תקיפה זאת, חריפה, והיא לא ידעה יידיש כשנולדה במוסקבה. אחרי שגרדה התחתן איתה במוסקבה, כשהוא היה במוסקבה, זו הייתה אשתו השנייה, כי אשתו הראשונה נרצחה על ידי הנאצים בווילנה. אחרי שהוא התחתן איתה והגיע לאמריקה, הוא לימד אותה לדבר יידיש. היא לא ידעה, לפני כן. כאשר אני יצרתי קשר איתה בניו יורק, צלצלתי אליה לניו יורק, כי אני עסקתי בפרוזה ובשירה של חיים גרדה ביידיש. כאשר טלפנתי אליה ואמרתי לה, אני מבקש לכתוב על חיים גרדה והיצירה שלו, מה היא ענתה לי? זו הייתה שיחה הראשונה שלנו. באנגלית היא אמרה לי, אתה לא תזיז אצבע ולא תכתוב שום דבר, ולא תפרסם שום דבר, בלי הרשות שלי. אם אתה תעשה משהו בלי לשאול אותי, אני שולח נגדך את שני עורכי הדין שלי. ככה בתוקפנות. עניתי לה, גברת גרדה, יפה מאוד. ככה אלמנה צריכה להגן על הכתבים של בעלה. וזה שבר אותה. ומאז היינו חברים. והיא שלחה לי במשך 18 שנה חומר מצולם מהארכיון של חיים גרדה ושלה. יש לי בבית ארגזים שלמים עם חלק מהארכיון של חיים גרדה.
אחרי כמה שיחות, היא התחילה לדבר איתי ביידיש. וברגע, ודיברנו במשך שנים, בטלפון, ביידיש. יידיש מעולה, ואני כששמעתי אותה מדברת ביידיש, זה היה חיים גראדה מדבר מגרונה. כי כל מה שהיא למדה, ביידיש זה היה מבעלה. והיא סיפרה לי פתגם שהיו אומרים בווילנה על טיפש, שבטח לימד אותה חיים גראדה. והפתגם הוא כזה, תרשמו. נער is ראשה, רשע, רשין עין. זה כל הפתגם. נער is ראשה. בתרגום, טיפש הוא רשע. מעניין, נכון? והשאלה היא, האם טיפש הוא רשע כי הוא רשע כי הוא טיפש, או טיפש הוא רשע כי בגלל שהוא טיפש, הוא גורם נזק לאנשים, מבלי לדעת שהוא רשע. לא, אמירה פילוסופית. אני הוספתי לפתגם הזה המשך משלי. תרשמו את ההמשך של יחיאל שיינטור. לא פרסמתי את זה בשום מקום. אז הפתגם של אינה הקר גראדה הוא הנער איז הראש. ועכשיו ההמשך שלי. אובר, תרשמו, אובר. ראשה, אובר, אבל הראשה, רשע, is nicht kein נער. אבל רשע הוא לא טיפש. זאת אומרת, טיפש יכול להיות רשע בלי כוונה, אבל רשע הוא לא טיפש בלי כוונה. רשע הוא רשע. טוב. שאלות, קומנטרים? אנחנו מדברים נער או סליחה? ברגע שהנער יודע שהוא מתנהג ברשות, אז סימן שהוא כבר לא טיפש כל כך. אבל הנער לא יודע שהוא מתנהג ברשות, לכן הוא טיפש. הוא אפילו לא מסוגל לרפלקסיה, להבין מה הוא עושה, לכן הוא טיפש. נכון. לפי הגדרה, אני חושב שזה חלק מההגדרה של טיפש. טיפש לא יודע מה הוא גורם. כך אני מבין. אנה, רצית להגיד משהו? כן, אנחנו מדברים נעריש, אבל נער. לא, נעריש זה אדיקטיב של, כן? למשל אומרים, der Mensch is, לא, סליחה, משפט אחר. Das, was ihr sagt, is נעריש. מה שאדוני אומר הוא טיפשי. נעריש זה טיפשי. נער זה טיפש. זה לא אותו דבר. מה זה חיה זה אדיקטיב, נעריש. כן, נעריש, אבל אני הבנתי, אבל יש the song, נעריש בוחר. למה זה נעריש בוחר? מכיוון שהנעריש בוחר, בוחר זה בחור טיפש. אבל, לא, זה בחור טיפשי, סליחה. הנעריש בוחר, הבוחר זה שם העצם, והאדיקטיב זה הנעריש בוחר. בחור טיפשי, לא טיפש. את מבלבלת... כן, מי מדבר? שומעים אותי? אני לא יודעת, אין לי פה סימן. שומעים אותך? אוקיי, אפרים, אז זה בסדר. חשבתי שאין איזה... אני באיזה תוכנה אחרת בסלולרי. כשהייתי קטנה
עשיתי שטויות בבית, אבא שלי היה אומר משהו שנשמע כמו דינר שטיפצדיר, הטיפשות כאילו דוחפת אותך? לא, זה דרנר שטיפצדיך. או בדיאלקט ליטאי, דרנר לודג'. הטיפש דוחף אותך. אז איך אתה אומר? מה די? דינר? לא, דרנר. דרנר. מאיפה אבא שלך? מאיזה עיר? לודג'. אז יכול להיות, זה יידיש פולנית. כן. אז אולי הוא אמר דרנר שטיפצדיך. במקום שטופ. איך אתה מאיית את זה? שטיפ? שטיפ, שין תת יוד פי, שזה ביידיש פולנית, אבל ביידיש ליטאית זה צריך להיות שטופ, דוחף. שטופן או שטיפן בדיאלקט דרומי יותר. אוקיי. דרנר שטיפצדיך או דרנר שטופדיך, הטיפש שבתוכך אני מוסיף דוחף אותה. עד היום. את לא טיפשה, אבל בתוכך יש איזה טיפש שלפעמים גורם לך לעשות דברים של טיפשות. עד היום. ועד היום. עד היום... המילה נער זה בא מנער בעברית? אני לא יודע, לא. אני לא יודע. יש מקבילה בשפות גרמניות או סלאביות לנער טיפש? פה צריך מי שמומחה בגרמנית או בשפות סלאביות. אני לא היה לי זמן לנסות לברר. זה מעניין מאיפה זה בא, כן? תראו, אין לנו, לצערי הגדול, ולצערכם, אין לנו מילון אטימולוגי של שפת יידיש. אבל יש מילון אחד שהופיע לקראת פרוץ מלחמת העולם השנייה, ב-1939, איפה שהמחבר ליד המילים כותב בסוגריים מאיזה שפה זה, מאיזה קומפוננט לועזי, אם יש אבל. מה? איזה מילון זה? אז עכשיו אני צריך להיזכר בשם. היה לי טראומה קטנה עם המילון הזה. אני הסקתי אותו בשנות ה-60, בשביל מפעל מנדלה שבו עבדתי כמזכיר המפעל. שיהיה במפעל שנוכל להיעזר בו. מישהו, שלא אגיד את שמו, ביקש ממני שאלווה לו לזמן מה ולא יחזיר לי. יש את כל המילונים סרוקים באתר לקסילוג. אם אתם רוצים גם מילון בזולו, תמצאו שם. אוקיי. צריך לחפש בין המילונים ביידיש את זה שיצא בשנת 1939, בואי תסתכלי. אז אני אחפש. עוד מעט אולי אני אזכר. אוקיי. אתה מתכוון לצאנין? סליחה? אתה מתכוון לצאנין? מילון צאנין? לא, צאנין אומר שהוא גנב את המילון מקארו. זה בכלל, כך אומרים, כן, אני לא יודע אם זה אמת או לא. לא. זה המילון היחיד שבסוגריים כתוב אם בא מגרמנית, אבל הוא לא מסביר איך, אבל לפחות, כן, מה שמו? טוב, אם תמצאי, אז אני אשמח. אבל לצערנו, אין לנו מילון פילולוגי של שפת יידיש, והגיע הזמן שדבר כזה ייעשה. ויש לנו כוחות צעירים יחסית שיכולים להירתם בזה. אבל אותם כוחות צעירים נאבקים על קביעות שלהם באוניברסיטאות, ועל מילונים לא נותנים קרדיטים כדי לעלות בדרגה. זו הצרה. כן. בלה, בתשובה לשאלתך, דר נער זה בגרמנית גם, דר נער, טיפש. איפה מצאת? בגרמנית יש. כן.
אבל איך בגרמנית, כן, מאיפה? מיטלוב דויטש. זה יכול גם לבוא מיידיש, כן? הייתה השפעה של יידיש יכול להיות גם הפוך, נכון. אי אפשר הפוך, לדעת. כן. נכון. אז אנחנו לא יודעים, עדיין, כן. יש עוד פתגם נחמד על נער, אומרים על מישהו, ארז נישטה גרויסר חוכם, אובר נישט קליינם נער. נישטה קליינר נער. הוא לא חכם גדול, אבל הוא טיפש... הוא לא חכם גדול, אבל הוא לא טיפש קטן. נכון, יפה מאוד. בכלל... אולי המילון הוא של דויד קאץ? לא. 39, קאץ עוד לא נולד שם אז. אני לא יודעת. פול אבלסון? לא. יש רשימה ארוכה? נחום סטוטקוף? לא. אתם יודעים מה? יכול להיות שהוא אפילו לא ברשימה, כי דברים שיצאו ב-39, עם פרוץ מלחמת העולם השנייה, נעלמו לפעמים מהתודעה ומהרשימות, ובאמת זה מילון מאוד נדיר, שבקושי אפשר, עסקתי אותו אז, בשנות ה-60, כן? וגנבו אותו ממני. כי אדם שמבקש בהשאלה דבר ולא מחזיר, הוא גנב. פעם, אני רוצה להוסיף אנקדוטה על הדברים האלה, פעם, סיפרתי לכם אולי כבר, באחד השיעורים שלנו עם פרופסור דוב סדן, בספרות ולשון יידיש, מישהו אמר, פרופסור סדן, התוכל להשאיל לי ספר שיש לך? כן, הוא ידע איזה ספר יש. פרופסור סדן ענה לו, אני יודע איך בונים ספריות פרטיות. עומד לי על קצה הלשון השם, ואני בכל זאת לא מצליח להיזכר. אין דבר. וברשימה אין. לא. אני מבטיח כשאזכר, אני מטלפן לאפרים ב-2 בבוקר. אוקיי. תן לנו את השם של הגנב, נטלפן אליו. אני מקווה שהוא עוד בחיים. ואם הוא בחיים, כבר אי אפשר לדבר איתו. כן. סליחה, פרופסור, גם זה יש בפולנית, אנחנו מדברים אידיוט, גם זה שומע, אין נער, גם נער... מעניין. בפולנית? זה לא מעניין, מדבר אבל זה לפני מלחמה, נער, שוטה, אידיוט. אבל אנחנו לא יודעים אם זה לא נכנס ביידיש, כן? זהו, טוב, שאלה גדולה. אוקיי, אנחנו חותמים את הפינה הזאת, וחוזרים למנדלה, כי אני רוצה שנתקדם קצת יותר מהר, בלי לוותר על הדיוק בתרגומים, כי אנחנו מחכה לנו 748 שנות תרבות יידיש בספרותם. כן. בלה, את זוכרת איפה גמרנו? לא, אני זוכר, נדמה לי שזה היה בעמוד 4. כן. עיון, אני חושבת ש... גמרנו פה, שורה חמישית מלמעלה, כתוב, אז איך בינאיד און אביון. איך בינאיד אן אביון. שלמרות הכל, אני בעצם... כן, נכון. אביון. כן, זאת אומרת שמנדלה אמר במונולוג שלו, אז אתם חושבים שאני נעשה עשיר, לא ולא, ואתם תתנפלו על הספרים כדי גם להתעשר, בכלל לא. ארבין הניד אן אביון,
עם כל העסק של הספרים, אני יהודי דלפון. אני. בלה, אולי תמשיכי משם. אוקיי. אז ich bin Aid an Evian von Rummel allein, das heißt, in unser Mischer, Chumeshim, Sidurim, Machzoirim, Sliches, Kines, Tchines, Bencherlech וכדומה, Voltman ומזוקט, kein Wasser auf Kasche nicht gehabt. אוקיי. לאט לאט. אוקיי. רומל, אני לא לא, יודעת. איך מתחיל המשפט? פון רומל עליין. כן. רומל, אני לא יודעת מה זה. אוקיי. רומל זה שם גנרי לסוג מסוים של סחורה שמוכרי ספרים במאה ה-19 מוכרים. מיד אחרי שהוא מזכיר את המילה רומל, שגם אני לא יודע מה המקור האטימולוגי, מיד אחרי שהוא מזכיר, הוא מפרש מה כלול בתוך השם הגנרי הזה של סוגי ספרים. תתחילי אחד-אחד. חומשים. חומושים. חומושים. זאת אומרת, אז הרי הוא מדבר על כך שהוא מוכר ספרים. אבל איזה ספרים? ספרים שמכירים אותם תחת השם הכללי רובל. זה כולל חומשים, שזוהי סחורה שיהודים צריכים ליום-יום בשביל פרשת השבוע וכולי, אז זה סוג אחד. ולכן הוא אומר ספורים, זה לא ביכר, זה לא ספרים מודרניים של ספרות יידיש, אלא מנדל מוכר ספרים, זה שעוסק במסחר הספרים, מוכר חומשים, מישהו ראה אי פעם חומש, נגיד מהמאה ה-19 או ראשית המאה ה-20, איך הוא נראה? זה לא 5 חומשי תורה כמו שאנחנו מכירים היום. לא. לא ראיתם? לא. אז אני אספר לכם מה יש אצלי בספרייה. יש לי חומש, 5 חומשי תורה, ב10 כרכים, אז תגידו לי מה פתאום, מעשה שהיה כך היה. אני מספר לכם איך זה הגיע אליי ואיך זה נראה. זה חומש עם בית פירושים. חומש, זאת אומרת, הטקסט של החומש, עם 42 פירושים. זאת אומרת, בכל אחד מ10 הכרכים, למעלה מופיע בבולד, בשחור, באותיות שחורות, 2 שורות, 3 שורות, 4 פסוקים מפרשה מסוימת בתורה, ורוב העמוד, אלה פירושים שבמשך הדורות כתבו, פירושים מפורסמים שכתבו במשך הדורות. והפירושים הולכים המילה של הפסוק, ואז כל הפירוש שהמפרש כתב. איך זה הגיע אליי? אבא שלי, בשנות ה-50, הלך ברחוב, וליד פח אשפה, לא בתוך האשפה, ליד פח האשפה, הוא רואה ספרים ללא כריכה, הוא מרים אותם, והוא רואה שזה חומשים, 5 חומשי תורה, בלי הכריכה. מכיוון שבבית שלנו ברחוב פסו 783 בבואנוס איירס, גרנו אבא שלי, אמא שלי,
אני וההורים של אמא שלי, הסבא וסבתא, לקח האבא שלי את הספרים האלה בלי הכריכה, מסר אותם לכורך, שכרך אותם בצורה מפוארת, וכתב על הגב חיים מנדל שוורץ, השם של הסבא שלי, ואבא שלי נתן לו את זה במתנה. ואני ירשתי אותם. ואלה, הם הופיעו נדמה לי, זה מהדורה של 1908, אם אני לא טועה, חומשים שהופיעו בדפוס של האלמנה והאחים רום, שהם היו מו"לים מאוד ידועים של ספרי קודש. בווילנה. בווילנה. וככה זה הגיע אליי. אז זה סוג אחד שמנדלה מוכר הספרים היה סוחר איתם. מה הסוג הבא? חומושי. סידורים. סידורים, נו, כמובן. יהודי שמתפלל, כן, יום-יום ובחגים, צריך גם סידורים ומחזורים, וגם סידורים בשביל נשים. יש סידור מפורסם שנשים היו קוראות בו בבית הכנסת, שקראו לו הקורבן מנחה סידר. כן? אני לאחרונה, לפני כמה שנים, קניתי אצל אנטיקווריאט סידור כזה. הלאה, מה עוד? סליחס, קינס, חינס, רגע, לא למהר. אם אומר סידורים, אז זה כולל גם מחזורים. כן. זאת אומרת, אותם סידורים לימים הנוראים, כן, שיש להם סידור מיוחד של התפילות עם תפילות מיוחדות. הדבר הבא, סליחס, סליחות. אמירת סליחות יצאו בספרים מיוחדים. מה עוד? כינס, קינות. קינות בתשעה באב, כן? פרסומים בדפוס מיוחדים. מה עוד? תחינות, תחינס. תחינות אלה תפילות של נשים, כן? אחת התחינות המפורסמות, דיברנו על זה, גוט פון אברום. אברום. דיברנו על זה? לא. אוקיי. גוט פון אברום, זה התחלה של תחינה, של תפילה שנשים היו אומרות במשך דורות ביידיש, במוצאי שבת, בזמן שהשבת יוצא ושבוע החולין נכנס, ואז נשים היו אומרות את התפילה, גוט פון אברום. כל הטקסט, אני הדפסתי אותו בזיכרונות שהוצאתי של שכנה שלי בגבעה צרפתית, לפני שנים, היא כבר לא חיה, היא נפטרה בגיל 102, מסיגט, כן? הונגריה, עיר הולדתו של אלי ויזל, דוקטור רוז בלבול, אני לא יודע אם הזכרתי אותה, היא גרה 2 קומות מעליי, והיא ידעה יידיש, ובזיכרונות שלה, היא מזכירה שהאימא שלה, כן, והיא במוצאי שבת היו הולכות מסביב לבית ואומרות גוט פון אברום, אבל היא לא מזכירה את הטקסט. את הטקסט אני קיבלתי מבלה בריקס קליין. מכירים את בלה היום? כן. כן. בלה בריקס, היא הייתה המפיצה של הפורוורדס בארץ, של העיתון שיוצא מניו יורק. כרגע העיתון כבר הפך לעיתון אינטרנטי ולא מופיע יותר בנייר,
אבל היא כיום פעילה בבית שלום עליכם, בעניינים של יידיש. היא ניהלה במשך הרבה שנים את קלישר 48. זה ברית העבודה. הארבטרינג, הבונדיסטים, שם היה להם בתל אביב, ברחוב קלישר 48, היה להם בניין עם כמה קומות, הייתה שם ספרייה של איזה 15,000 ספרים ביידיש, כן? והיא ניהלה את הפעילות, היו שם כל שבוע, כן? היה מקהלה של בונדיסטים זקנים, ששרים שירים ביידיש, והספרייה, ופעילויות וכולי, סגרו את זה לפני כמה שנים. ובלה, שהייתה פעם תלמידה שלי, גמרה איתי את ה-MA ביידיש, הייתי המדריך שלה ב-MA, היא שרה לי את הגות פון אברום של האמא שלה, בדיאלקט הפולני הלוג'אי, ואני הקלטתי את זה, והכנסתי את זה לתוך הזיכרונות של דוקטור רוז בלבול, שהזכירה את גות פון אברום. לבלה יש הצגת יחיד מצוינת. נכון, יש לה הצגת יחיד על האבא שלה. כן. עם בלה, מה שהיה מעניין, כשהיא התחילה ללמוד איתי, אם אנחנו כבר מדברים על בלה, אז היא עשתה גם BA וגם MA, והיא רצתה לכתוב עבודת גמר. אז היא אומרת לי, אני אכתוב עבודת גמר על ירחמיאל בריקס, שזה אבא שלה, שהיה בגטו לודג'. הוא גם כתב בשואה, בזמן השואה. מה את אומרת? אני חושבת שהוא גם אחד היוצרים שכתבו בתקופת השואה. לזה אני הולך. כן. היא אומרת לי, אני רוצה לכתוב עבודת גמר על האבא שלי. אמרתי לה, יפה, אני מעוניין בספרות שנכתבה בגטאות ומחנות, כפי שאתם יודעים, על פי כתבי יד אותנטיים. משם, אמרתי לה, יש לך כתבי יד שאבא שלך כתב שם? סליחה? כן, יש לה. סליחה, פרופסור, אנחנו... לא, אבל אל תקלקלי לי את הסיפור, רגע. אז אני שואל אותה, אז היא אומרת, יש לי ספרים שהוא פרסם אחרי המלחמה, היא אומרת לי, אני יודעת שבגטו הוא כתב, אבל אין לי כתבי היד שהוא כתב בגטו. אני רוצה לכתוב עבודת גמר על האבא שלי, אני אכתוב מה אנשים כתבו עליו אחרי המלחמה על הספרים שלו. אמרתי לה, בלה, את רוצה לכתוב מחקר רציני? אל תכתבי מה אמרו על האבא שלך. תיסעי לפולין, תחפשי את כתבי היד של האבא שלך במכון היהודי ההיסטורי בפולין. אני ידעתי שהם צריכים להיות שם. בלה נסעה לפולין. היו לה צרות שם, לא נספר את כל הסיפור, וצילמה את כתבי היד ששמורים בתוך המכון היהודי ההיסטורי, שאפילו האבא שלה לא ראה אותם, כי הוא לא רצה לנסוע לפולין, הוא לא רצה קשר איתם, אבל זה כתבי יד שהוא כתב בגטו כשהוא היה בגטו. הביאה את הצילומים וכתבה עבודת גמר על כתבי היד של האבא שלה בגטו. ובמופע הזה, אני מניח, כן, זה מבוסס על עבודת הגמר, אני הייתי המדריך ואני קראתי את העבודה. טוב. פרופסור, מה זה נברום? גוט פון אברום, אני... אוקיי. אברהם. בסדר. אז גוט פון אברום, אלוהים אהבים. וזה מתחיל, גוט פון אברום, יצחוק וניאנקב, זה תפילה, תחינה. של שלושת האבות, ואז הטקסט ממשיך. מי שימצא
את הזיכרונות שפרסמתי של דוקטור רוז בלבול, שזה נקרא מסיגט לירושלים, נמצא שם את כל הטקסט. אוקיי, בלה, איזה עוד דברים מוכר מנדלה מוכר הספרים? בנצ'רלך. מה זה בנצ'רלך? בירקונים. כך אומרים בעברית? כן. אוקיי. מה זה בירקונים? מי יודע? בלה האחרונה, כי היא יודעת. בירקון זה ברכת המזון וכן הלאה מקריאים מזה. אבל איפה זה כתוב? מה הכוונה? זה ספרון קטן של ברכות כאלה. אוקיי. כשאני הייתי בא לאחותי זיכרונה לברכה בבני ברק, שהתחתנה עם חוזר בתשובה, רחמנא ליצלן, אז אנחנו היינו מברכים אחרי הסעודה מברכונים כאלה. ספרונים קטנים שרק ברכת המזון מודפסת שם. כן? תשאלו היום, תתפסו 10 יהודים ברחוב בתל אביב. מה זה בנצ'רל? מה זה ברכונים? אין להם מושג. לא, היו אומרים, רבויסה אמיר ורן בנצ'ם. זה... נכון. היו עושים מזומן, נכון. זאת אומרת, מברכים רק אם זה 3 גברים, אם אין 3 גברים, אז בנצ'מנישט, כן? קוראים לזה מזומן, אבל יהודים ברחוב לא יודעים מה זה. זאת אומרת, יהודים שהאמא שלהם יהודייה ואבא שלהם לא יודעים מאיפה הם באים ומהי התרבות שלהם. הם לא יודעים למה צריך לברך, כן? כי הם חושבים שהחיים הטובים שלהם זה רק בגלל העבודה שלהם והפרנסה שלהם. הכל מגיע להם בגלל עצמם, כן? עכשיו שיש קורונה, הם מבינים שיש כוחות מעליהם ולא הכל תלוי בהם, שהם נשארים בריאים ויש להם פרנסה וכו'. אבל עד שהיהודים החילוניים האלה, כן? אני גם אחד כזה, אבל אני מבין מה שהם לא מבינים. עד שהם יבינו, כן? שלא הכל תלוי באדם, כן? שיש משהו, כן? שלא תלוי בנו. ולכן צריך, ככה יהודים אמרו, לברך על כל דבר טוב, כן? כי לא באנו, קיומנו תלוי בלבד. יעברו עוד 100 שנים. כן, מה עוד? וכדומה. וכדומה. כן. הלאה. Wolltman, wie man sagt, kein Wasser auf Kasche nicht gehabt. זאת אומרת, אם אדם היה צריך להתפרנס מספרים כאלה, ממכירה כזאת, וולט, מהו הפועל? בלה? רגע, אני חושבת. וולטמן. זה... לא יודעת, דקדוק לא טוב אצלי, לא יושב טוב. לא, אני... ולן? אתם רואים שאני לא מלמד אתכם דקדוק, אלא דקדוק יישומי, להבין מה שכתוב. מה את אומרת? ולן? וילן. מהו הפועל? הפועל כמו שהוא כתוב במשפט. פועל עזר ופועל עיקרי. וולט זה פועל עזר. מן זה אמרנו זה משהו כללי כזה, זה לא יידעו. זה גוף כללי, זה לא אני, לא אתה, לא, אבל זה גוף סתמי, נקרא לזה, אבל הגוף זה לא הפועל. מן וולט, נו, עכשיו חסר פועל עיקרי. מה שכתוב במשפט. לא מבקש להבין שום דבר. הבעיה זה לזהות במשפט כדי להתחיל להבין אותו. מתחילים מלזהות פועל. הפועל הוא וולט, אבל זה... לא, הפועל הוא לא וולט. חצי הפועל זה וולט. וולט זה רק פועל עזר. איפה הפועל העיקרי? גהת. נכון, מן וולט גהת. אבל הוא אומר, הוא שולל, הוא אומר, מוולט ניש גהת. לא היו למישהו, לא היה למישהו.
מה לא היה לו? כן, וסר אוף קשה. כן. אז אם מישהו היה רוצה להתפרנס מספרים כאלה, וולטמן גהת היה לאותו אחד וסר אויף קשה, ביטוי אידיומטי. איך הו וסר אויף קשה, זאת אומרת, אין לי גוש על הנשמה. למה? כי כל מה שיש לי כדי להתקיים זה מים, כדי להרבב את זה עם קשה, וזה כל קיומי. וסר אוף קשה זה very dull nourishment. זה כל מה שיש לי כדי להתקיים. וסר, מים בשביל לעשות קשה. עכשיו תקראי את המשפט עוד פעם. אוקיי. וולטמן וימן זוגט כן וסר אוף קשה נישט גהת. זאת אומרת, אפילו מים בשביל קשה לא היה לך, אם היית מוכר ספרים כאלה. מה זה וימן זוגט? כמו שאומרים. כמו שאומרים מה? לא היה לי אפילו מים בשביל דייסה. כמו שאומרים מה? רק מים בשביל דייסה. כשהוא אומר, וולטמן, כן. זו האידיום זה מים בשביל דייסה, כמו שאומרים. כן. כשהוא אומר, כמו שאומרים, הוא מתכוון לאידיום, והאידיום הוא מים בשביל דייסה, גם זה לא היה. כן. משפט הבא בעיניי. אנחנו מנסים ללכת מהר, אבל אתם כבר מבינים שאיתי זה קצת בעיה. כן. מוזיך מתפירן מתמיר ברשטר כן. טליס קטנס. טליס קוטנס. קוטנס. טליס קוטנס. כן. דוברובנר שליחים. טלייטים. דוברובנר. טלייטים. טליטים, נכון. טלייסים. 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 כופל 8 דיקה ציצס. כופל 8 דיקה ציצס. רצועס. כן. שויפורס. היילך. איך? היילך. היילך, כן. מזוזלך. כן. וולפציינדלך. וולפציינדלך. מאיר קפלך. כן. קמיילך. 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 קינדריש בליצ'קן שיחלך. כן. ירמולקס. ירמולקלך. ונמול. לא, איך אמרת? ירמלקלך. כן, ירמלקלך, כן. ירמלקלך, ירמלקלך. ונמול מש וקופרוורג. עד פה. אוקיי. אל תתרגמי. מה זה? מה זה הדבר הזה? אלה דברים נוספים שהוא מוכר. למה? מוזיך מתפירן, כי מכל הדברים האחרים, מהספרי קודש, לא היה לו אפילו בשביל לקנות מים בשביל דייסה. נכון, ואז... אז מוכרח, מוזיך מתפירן אני מוכרח למתפירן לשאת איתי, או להסיע. להוביל ביחד, כן. להוביל ביחד. כן. טליטות, טלית קטן. כל היתר, כל הדבר. זאת אומרת שאולי כל האביזרים האלה שעוד מעט נראה אותם, הם תורמים לפרנסה שלו אולי יותר מאשר הספורים. ומה זה אומר? אז חלק מהם... רגע, שהוא אמנם מוכר ספרים, אבל את הפרנסה שלו הוא מקבל מדברי קודש אחרים, יותר ארציים ויותר שימושיים. נראה מה הם. מה הדבר הראשון? אז זהו, חלק מהם הם באמת חפצי קודש, אז בואי תתחילי. טלית קטן. לא באופן כללי, אלא טליס קוטנס. מה זה טלית קטן?
טלית שלובשים מתחת לחולצה? מי לא? חסידים? לא שמעתי. חסידים? למה? גם אני לבשתי טליסקוט. אני לא הייתי חסיד. הסבא שלי היה ליטאי רציני, שלא היה לו בכלל חוש הומור בכלל. כן? מי לובש טליסקוט? דתיים. מה זה טליסקוט? רגע, יש לו מילה אחרת. ברשטר. מה זה ברשטר? לא. את רצה מדי. אמנם ביקשתי ממך לקרוא כדי שיתקדם מהר, אבל אחרי שנבין, יש מילה אחרת לטליסקוטים? ציצית. ציצית. לא. אצלי בבית, כשהלבישו אותי כילד קטן, לא קראו לזה טליסקוטים. כן? זה מין פונצ'ו כזה קטן, נכון עם ציציות, אבל איך קראו לו? אתם לא לבשתם אף פעם טליסקוטים, נכון? לכן אתם לא יודעים. כן? ארבע קנפס. ארבע כנפות. ארבע קנפס. למה? כי בארבע הכנפות, ארבע השפיצים, יש הציציות. קראו לזה הרבה. פונצ'ו קטן מבת, וציציות בכל ארבע הפינות. וברשטר זה עשו, כאילו מברשת? מעיר מסוימת. ששמה ברשת. כן, ברשת או ברשת, לא יודע, לא רוצה עכשיו. לא מקולומי, זה לא במשפחה שלי. בדיוק. אז ברשטר מה? ברשטר טליסקוטנס. אוקיי, הלאה. דוברובנר טליסים. טלייסים. טלייסים. דוברובנר טלייסים. מה זה דוברובנר טלייסים? טליתות מדוברוב. מדוברובנה. כן? דוברובנה. היה הדוברובנר מאגית, כן? עשו בדוברובנה כנראה טליתות שהיה להם שם בקרב היהודים. הלאה. כופל שמוינדיקה ציצס. מה זה? ציציות כפולות 8, אבל אני לא יודעת מה זה. מי יודע? יש ציצס שהם לא כפול שמוינדיקה? יש ציצס אחרים? ציציות? הטלית קטן, מה שדיברנו עליו עם 4 כנפות. כן, אבל מה זה כפול שמוינדיקה ציצס? מישהו יכול להיכנס לגוגל ולחפש ציציות, איך עושים ציצית? יש דרך קשירה מיוחדת, וכנראה שזו דרך הקשירה, שזה יוצא, כל ציצית היא בעצם מחולקת לשתיים, וזה עושה 4 כפול 2 זה 8. כמה חוטים יש בכל ציצית? זו השאלה. זה אני לא זוכר, אני לא יודע. אני לא זוכר מה לבשתי, זה הייתי קטן, והאם הם היו כפול שמוינדיקה. אני רואה שכל ציצית היא מורכבת מ8 חוטים, לא? אין שם? כן, 8 חוטים, וגם פתיל תכלת לפעמים שמים, אבל זה משהו אחר, זה לא קשור. פתיל תכלת, רבותיי, פתיל תכלת, חסידי ברצלב היו מוסיפים פתיל תכלת, והרבי מרדזין היה משתמש בפתיל תכלת, ולמה פתיל תכלת? מכיוון שפתיל התכלת היו צובעים אותו בדיו מיוחד של הדיונון, של חיה מיוחדת, שבמשך הדורות לא ידעו איפה אפשר להשיג את החיה, כדי שמהדיו שלה לצבוע את הציצית, כי לפי חסידות ברצלב, כאשר ישיגו את החיה לצבוע את הציצית, תבוא הגאולה. כן? והאבא של נשיא המדינה, הרצוג, הרב הרצוג, כתב ספר
על פתילת תכלת, ואיפה אפשר להשיג את החיה הזאת כדי לצבוע את הציצית, כדי לקרב את הגאולה. אוקיי. אז כפול 8 דיקציצס, זאת אומרת ציציות לפי ההלכה. מה אתם אומרים? מישהו אמר משהו. לא, זה מישהו מדבר בבית של מישהו ש... סליחה. כן, כן. אוקיי. אז כפול 8 דיקציצס. עכשיו, אוקיי. רצועס, אני לא יודע מה זה רצועס. בלה? רצועות של תפילין? נכון. זאת אומרת, הרי לתפילין יש רצועות פסים של אור שצריך לקרוך מסביב ליד, וכשזה מתקלקל, אז יהודי מחפש איפה יש לו, נו, איך אומרים? כשיש לך מכונת כניסה ומתקלקל חלק, מה אתה קונה? חלקי חילוף. חלקי חילוף. אז צריכים חלקי חילוף לתפילין. לא זורקים את הבית עם התפילין, אבל אם הרצועה פסולה או נקראה וכו'. אז גם זה, מנדל למוכר הספרים, היה מספק לצורכי יום-יום, כי יהודים הרי שמים תפילין כל שבוע פרט לשבת. מה עוד? שופרות. ראש השנה צריכים שופרות. הלאה. הילך. הילך. זה מעניין. מה זה הילך? זה האות ה' כנראה. כנראה. כמין קמע, אולי. כן? מזוזלך. מזוזלך. הרי לכל יהודי, אתם יודעים, כשנסענו לפולין, מורים ותלמידים, ב-1984, זו הייתה הנסיעה, נדמה לי, השנייה, פעם ראשונה שהגיעו מישראל אנשים מפולין. אנחנו עברנו מעיר לעיר, וסטודנטים שלנו הגיעו לבית איפה שגרו ההורים, וזיהו על הדלת את החורים של המזוזה. מזוזה כבר לא הייתה, אבל ראו את החורים של המזוזה. היום, אילו הייתי סוציולוג, הייתי הולך קודם כל לתל אביב, ובודק בכמה בתים של אנשים חילוניים יש מזוזות. אני חושב, אולי 0%. כן? יש לנו בפולין, גם באוקראינה, עכשיו יש מוזיאון פולין, יש פרויקט מחפשת מזוזות בכל אלטה חויס. אוקיי, אבל זה בשביל המוזיאון בפולין, יהדות זה מוזיאלי. אני מדבר עכשיו על השימוש היומיומי, שמגדיר, אומר את הזהות, את האידנטיטי של יהודים בארץ ישראל. אני מנחש, כתלמיד לסוציולוגיה לשעבר, שאם היינו עושים מחקר בין יהודים לא דתיים, שאף אחד כמעט לא שם מזוזה על הדלת. עכשיו, מה יש במזוזה? אתם יודעים? פסוקי קריאת שמע. כן. איך אמרת? פסוקי קריאת שמע. יש כמה פסוקים מהתורה. נכון. עכשיו, את הפסוקים האלה, בבוקר, כשאתם שומעים גלי צהל, נדמה לי, בהתחלת השידורים, אתם שומעים את הפסוקים האלה. רק שלא אומרים לכם שזה הטקסטים שיש במזוזות. באוניברסיטה העברית, וזוהי אמת לאמיתה, ככה שמעתי לפחות, באוניברסיטה העברית, בגלל שזו אוניברסיטה עברית, שמחויבת לתרבות היהודית, יש מזוזות בכל החדרים. אבל, סיפרו לי,
אני מקווה שזה לא אמת. מזוזות צריך לבדוק כל כמה שנים, לראות אם הן פסולות, אם הן נקראות, אם היה איזה חיה שאכל את זה. בדקו את המזוזות לפני שנים באוניברסיטה העברית. והמזוזה מורכבת מקפסולה כזאת, שבתוכה על קלף כתוב הפסוקים מן התורה. ומה מצאו בתוך המזוזות? נייר עיתון. זה שטויות, זה אגדות שחרדים מפיצים, זה שטויות, אין לזה שום בסיס. אתה מדבר מתוך ידיעה? מוחלטת, ידיעה מוחלטת, זה שטויות שחרדים מפיצים, זה פייק ניוז גמור. על מה אתה מסתמך? על הרבה דברים, כמו שבתל אביב ברוב הבתים יש מזוזות, זה סתם, אין לזה שום בסיס. זה ממציאים דברים בלי לבדוק, גם לא מחויבים לאמת. זאת הבעיה של החרדיות שלהם, שהם לא מחויבים לאמת. לא, רגע אחד. אתה מסיק את זה מתוך מה שאתה יודע שחרדים אומרים על חילונים. אבל האם מה שאתה אומר קשור לבדיקה שנעשתה באוניברסיטה? לא נעשתה שום בדיקה באוניברסיטה, זה אגדה אורבנית שהפיצו אותה. אז יש לי שאלה. האם אתה רוצה להגיד בזה שבאוניברסיטה לא בודקים את המזוזות? קודם כל, באוניברסיטה כנראה שלא בודקים את המזוזות באופן יסודי, אבל מי שאחראי, אני למדתי באוניברסיטה העברית, בגבעת רם, אחראית על המעונות ועל הבניינים הייתה אישה חרדית אגב. עכשיו, ובודקים מזוזות פעם בהרבה שנים, אבל בטח אין שם נייר עיתון, יכול להיות שיש שם משהו שכבר התיישן או נרטב, אבל אין שם נייר עיתון. זאת השערה שלך, אולי מוצדקת, על סמך מה שאתה יודע, שהחרדים מעליזים על החילונים. לא, זה השערה שהיא נכונה, וגם היא תואמת את ההלכה. ההלכה אסור לחשוד בקשרים, ואסור להגיד דבר כזה. זה לשון הרע שהחרדים מפיצים, ולא כולם. אוקיי, האמרה הזאת ממשיכה. החושד בכשרים, מלקים בגופו. זאת אומרת, מי שחושד בכשרים, אחרי מותו, מלאך הדומה נותן לו מכות. נכון. זה נכון. עכשיו, אני מקווה שלא דיברתי לשון הרע, אני ציטטתי מה ששמעתי, יכול להיות שמה ששמעתי זה לשון הרע, אני הייתי ממליץ כדי לדעת סופית, אם זה כך, שיעשו פעם בדיקה, אם עושים, אני לא יודע, בבניינים של האוניברסיטה, לא בשיכוני הסטודנטים, אלא בבניינים של האוניברסיטה. אנחנו רחוק מדי. אני לא אומר שאני מאמין בלשון הרע הזה. אני רק מזכיר שמדברים, וכאשר רוצים להרוויח, הרי אומרים מה מרוויחים ממזוזות, יש ודאי מקום שאנשים רמאים יעשו את זה, איפה זה אנחנו לא יודעים. עכשיו, בירושלים, אני בעצמי, כאשר ארגנתי בבית החדש שעברתי אליו לפני 3 שנים, רציתי ושמתי מזוזות, הלכתי למומחה שכותב מזוזות בירושלים, כן? וקניתי מזוזות וידעתי שזה מקור אמיתי, ואכן שמתי מזוזות בבית שלי איפה שצריך, אבל אני חייב להגיד שכל סביבתי החילונית במשפחה לא מבינים עד היום מה זה הדבר הזה. אוקיי. אני אומר את זה לא כדי להשמיץ את משפחתי, אלא כדי להדגיש עד כמה שהמצב התרבותי מבחינת זהות יהודית לוקה בחסר. מילא, אל תשים מזוזה, לפחות תדע מה זה. כן. מה זה וולפנדלך? זהו, עכשיו מתחיל להיות מעניין.
אוקיי. וולף סנדלח, שיני רגע, זאב. את אומרת שעכשיו זה לא היה מעניין? עכשיו מתחיל להיות מעניין מבחינת הסחורה שהוא מחזיק על מנת להתפרנס. עד עכשיו דברים קונבנציונליים, אוקיי? נכון. שכל יהודי, אנחנו מבינים למה יהודים קונים את זה. אבל למה שיהודים יקנו שיני זאב? אלה קמאות. כן. זאת אומרת, מנדלה פה מכריז שיהודים לא שונה מכל עם אחר, מחזיק בכיס, כן? קמאות. שיני זאב, מה עוד? מאיר קפלך. מאיר קפלך, אם אני מבין מה זה, זה ראשי גזר. כן, מאיר זה גזר. כן, כן, אז, האם ראשי גזר זה קמאות? אני לא יודע, אבל זה מה שהוא אומר. אולי זה ציד על הדרך, אני יודעת. לא. הרי זה נמצא בתוך הסריה של קמאות. הלאה. קמלך. קמלך. קינדר שבליצ'קנה שיכלך. איך? קינדר שבליצ'קנה שיכלך. שיכלך. זאת אומרת, הוא גם היה מוכר נעליים של ילדים, בליצ'קנה, מבריקות. כי כנראה, גם אצל היהודים המסורתיים, אז, כן, היה צריך להלביש אותם בנעליים שלא ילכו יחפים, שחס וחלילה, כמו שאימהות אומרים, כן, לא ללכת יחף כי אתה תצטנן. אבל אם הוא אומר בליצ'קנה, זה כנראה נעליים לחגים, זה לא סתם נעליים. כן, נעליים אולי מלאקה, בליצ'קנה שהם מבריקים, כנראה מלאקה, ואת צודקת, כנראה זה נעליים לחגים. הלאה. ירמלקלך. כמובן, כיפות. כן. כן. אונמול מש אונקופרוורג. אונמול, ולפעמים, עכשיו, ביידיש אתם חייבים להיות מודעים. כשאנחנו כותבים את המילה אמול, כשמתכוונים, איך זה כתוב פה? ביחד או בנפרד? בנפרד. אמול. כאשר זה כתוב בנפרד, מפעם לפעם. אם זה כתוב במילה אחת, הכוונה בעבר. כן? אם אני אומר, אמול בין איך גוון הקליין קינד, פעם בעבר הייתי ילד קטן, היום כבר לא. אבל אם אני אומר, אמול, לא, סליחה, אני אומר, אני לא אומר כלום. פה אמול, זאת אומרת, מפעם לפעם, כן? לא בעבר. יחיא, אפשר להכניס משהו? תמיד. המילה מאיר קפלך, כן. אני מצאתי במילון של ויינרייך, שזה צדפים. צדפים? איך הוא אומר סישלס, צדפים, צדפי ים. והוא כותב מאיר קפלך כמו שמנדלה אומר, כמו שאנחנו כתבנו? במילון של ויינרייך, מאיר קפל, סישל. זה מצאתי, אני לא יודע מה הקשר בין זה. נהדר, אולי הוא צודק, כן? אבל יכול להיות שסישל זה גם קמע, מפני שזה די נדיר. כן, אני מסכים, אבל הוא לא מזכיר גזר. אוקיי, אז למדנו משהו, אבל השאלה היא, איך הגיע הסישל להיות מאיר קפל? השאלה היא, האם אתם רואים ויכולים להגיד לי, ראש של גזר וסישל נראים אותו דבר? אם בעובד דמיון, אולי כן. אולי כן. אוקיי? כן. אז זאת אפשרות. הלאה. אונמול מש אונקופרוורג. כן, אונמול ומפעם לפעם מש. מש זה yellow copper.
כן, קאפר, אבל הצהוב, כי יש קאפר וצבע. מה שאנחנו קוראים פליז, פליז. יכול להיות, כן, כן. אז מש און קופרוואג. קופרוואג. דברי נחושת. כלים, דברי נחושת. דברי נחושת, כלים מנחושת, שיהודים צריכים בשביל המטבח, אולי בשביל דברים אחרים, שאולי זה לא עולה הרבה, כן? וירום מש מש באנגלית זה ברס. ברס, יפה. שזה ילו קאפר. ברס עצמו זה ילו, כן. ברס בארץ זה פליז. פליז, כן. כן. עכשיו תראו, נרות שבת, הקנדלברות, כן? המבנה שבו אתה שם את הנרות, יכול להיות שהם עשויים מברס, מקופר. אוקיי. וירום מש קופרוואג קום צו ספורים, וסיך עלי נישט. יגום. איך פליז ודברי נחושת מגיעים לספרים, אני בעצמי לא יודע. כן, וירום, כן, איך מסביב, זאת אומרת, מה הזיקה של זה לזה? אוקיי, תמשיך. וסיך עלי נישט. כן, נוראות הזורי. תמיד מנדלה מכניס דיגרסיות ועקיצות מן הצד. הלאה. נוראות הזורי ist schon bei uns eingeführt, Punkt wie ein jüdischer Mechaber muss einmal sein euch ein Stückel schadchen. עד פה. הנה הוא מתחיל עם ההגבלות, כן? איך נוהגים יהודים בעניין שכדי להתפרנס, יש להם תמיד פרנסה מהצד. תרגום. נוראות הזוי ist schon bei uns eingeführt, כמו אבל... לא, אות הזוי, ככה. ככה. אות הזוי בצורה כזאת. אות הזוי. כן, בצורה אבל כזאת. ככה, זה כבר אצלנו, ist schon bei uns... ist schon bei uns eingeführt. תרגום eingeführt. eingeführt. נהוג, מקובל. נהוג. אז ככה כבר נהוג אצלנו. אצלנו. כבר נהוג אצלנו, כן? מה נהוג אצלנו? שאדם לא מתפרנס מעבודה אחת, או ממקור אחד, כן. פונקט והיידיש המחבר. מה זה פונקט? בדיוק. בדיוק. והיידיש המחבר. כמו שסופר יהודי, מחבר. כן. מוז אמול. רגע, אמול כתוב ביחד ובנפרד? בנפרד, מפעם לפעם. לפעמים. מוז אמול חייב לפעמים. זין אויך השטיקל שדכן. תרגום. צריך להיות חתיכת שדכן, או קצת שדכן. קצת שדכן, כן. קצת חדשיין. הפוילשר שמס. עכשיו עוד דוגמה, כן? פונקט והפוילשר שמס, הוא מדלג על הפונקט, אבל צריך לחזור, כאילו בתרגום, בדיוק כמו ששמש בבית כנסת פולני, is a kleisel, in a kleisel, בתוך מדרש קטן, כן? muss halten dort a klein Schenkel. את פה? אז כמו ששמש פולני בבית כנסת. לא, כמו ששמש יהודי בית כנסת. צריך... הפולני זה לא השמש, זה הבית כנסת. כן. muss halten dort a klein Schenkel, צריך להחזיק שם ארון קטן. בתוך בית הכנסת. שקל זה לא ארון,
שרנקל, שרנק זה ארון. שנקל, זאת אומרת בית מרזח קטן. אוקיי. השנק, אין ארון... זה בית מרזח, לא ארון. אין מילה לארון שנק? משהו כזה? איפה המילונאי שלנו? שלי. מה? זה שרנק עם ריש, אני חושב. מה אומר ויינרייך? שנק או שרנק? נדמה לי שאצלי בבית לארון קראו שנק, אבל אני לא זוכרת. לא, אבל שנקל הוא אומר בית מרזח, אתה צדקת. שנקל, כן, כן. אבל לא. תחפש אם יש לו שנק או שרנק. זה מאוד דומה, אני צריך להתבלבל. מה? רגע, שין רש, אוקיי, רגע. שרנק זה מין תיבה כזאת, תיבת נציבות מה גדולה. אומר בלה, בפולנית שין... לא, אם אתם מדברים, כולכם לא נגיע לשום מקום. שלי, שרנק, יש? כן, כן, שרנק זה ארון, קלוזט. זהו. אז אצלך בבית כנראה, הדומי בין שרנק לשנק, כן? יש לו שנק לוויינרייך? אנה, מה את אמרת? משהו בפולנית? בשנק זה גם זה היה דקטן, איפה יהודי שותה. נו, זה מה שאמרנו, בית מרזח. זה כן. כבר אמרנו, כן. השאלה עכשיו היא, האם יש מילה שנק, שאני לא חושב. תשובה כן, יש לו, אבל... מה הוא אומר בזה? לא, אני מצא, הוא נותן את אותו המילה, closet, גם בשרנק וגם בשנק. אז הנה. יפה, גמרנו. אז המשפחה שלך יודעת יידיש פולנית, אוקיי. כן, סגרנו את הפינה הזאת. אוקיי. מותחלטן דורט הקליין שנקל, אז בתוך הבית כנסת הוא היה צריך להחזיק בית מרזח קטן. כן. והקוהלסמן, ויה קוהלסמן, כמו שאיש, כמו שפעיל תרבות, כמו שעסקן, כן? הקוהלסמן עסקן. עסקן? שעוסק בתרבות, כן? מוז אמול, auf a Simche, bei die feine Bries, kochen Fisch und sein Server. אוקיי, פיינה בריאס, כנראה. אולי בריאס, אוקיי. אז תרגום. כמו שעסקן צריך לפעמים, בשביל שמחה אצל האנשים סליחה רגע. ההגונים של האליטה הכספית, כן? פיינה בריאס. שנייה, אני צריכה הפואנטה זה שכל אחד חייב להיות לו איזה עיסוק מהצד כדי להתפרנס. בדיוק. או כמה עיסוקים, כן. כן, אז מה, כן? אז כמו שעסקן במסיבה אצל האנשים הנעלים, נגיד ככה, כן? קוכן פיש ונזיין הסרבר. הוא צריך לבשל דגים, כן. וזיין הסרבר לשרת, להגיש. ולהיות מלצר. הסרבר. להיות מלצר, to serve. מלצר, אוקיי. והרוב אין השטטל muss ziehen sein Parnose von Haven. אוקיי, כל הזמן הוא משמיט רגע את המילה פונקט, בדיוק כמו שהרוב אין השטטל. צריך למשוך פרנסה von Haven. Was ist Haven? Haven זה שמרים, ששמים בתוך הבצק כדי שהוא יתפח. זאת אומרת, הרוב מוכר, כן, בשביל המטבח היהודי, שמרים, כדי שעקרת הבית תעשה לחם או עוגות וכו'. זה לא היה בדרך כלל הפרנסה של הרבצן, שמרים? זו שאלה מצוינת. אבל כאן מנדלה מדבר שהרוב, אבל זה נכון,
כן. בטקסטים אחרים, של סופרים אחרים, הרמץ מוכרת את זה. אבל פה מנדלה מקצין את המצב, כן? הוא מדגיש עד כמה שלהיות רב, המשכורת שלו כרב, לא מספיק. כן. Und noch die alle Sachen schwer ich euch, hab ich nicht meinst kein Groschen. תרגום. ואחרי כל הדברים האלה, שהוא אמר קודם, כן? כן, אני נשבע לכם, נכון, נשבע אני לכם, כן. אין לי גרוש, אין לי פרוטה, כן, בדיוק. גרושן. גרושן, גרושי, כן? גרושה, בפולנית? גרושה. זה בכל השפות גרושן. אגורה, אוקיי. כמה זמן יש לנו עוד? 4 מינות. זה הכל? 3.5 דקות, כן. כן, 4 דקות. אז בואו ננסה, הריים חפן, כמו שאומרים ביידיש, לחטוף עוד כמה שורות, כן? אבל אני אצטרך, איך מוזגן לענן אוקיי, בסדר גמור. אז בבקשה, מכיוון שאנחנו רוצים להתקדם טורבו, אז מי רוצה לקדם אותנו? אני לא יכולה, כי אני עם הסמארטפון בקושי רואה. כן. טוב, אני יכולה לקרוא עוד קצת, אבל אני אצטרך לצאת ב7:30. אז תני לאפרים שלא תהיי לחוץ. אפרים. אוקיי. הנס, Hannes, was zu Hause Mischer mit Sforim wie meiner, bräuchte man nicht Dingen am Magazin mit der Force. רגע, לא הבנתי. מה המילה הראשונה? הנס. אני חושב שזה הנס. נס. מה זה? נס. לדעתי זה נס. לא, זה אמס. לא, נס. נס. מירקל. הנס, לא שמעתי את הנון. הנס, כן. Was zu Hause Mischer mit Sforim wie meiner. was zu עזה, כן? כן. עזה. אמרת עזה, לא הבנתי. הנס, was zu עזה, Mischer mit Sforim, כן? wie meiner, כמו שלי. bräuchte man nicht Dingen am Magazin mit der Force. אוקיי, תרגום לאט לאט. הנס, הנס שכזה מסחר בספרים. מה זה? בבקשה? איך אתה מתרגם הנס? פלא. הפלא הזה, כן. רגע. או תנו למי שקורא לתרגם, כן? אוקיי, כן. אבל נכון, הפלא, נס, שכזה מסחר בספרים כמו שלי. חסר לי, רגע. חסר לי מילה אחת בתרגום. אתה מבין, אבל כדי לתרגם ברור, לפי הטקסט, הנס, נכון שזה פלא, אבל צריך בתרגום להוסיף. פלא הוא, או נס גדול הוא, כן? כן, was zu Hause מסחר mit Sforim wie meiner, שכזה מסחר בספרים כמו שלי. כן. bräuchte man nicht Dingen am Magazin mit der Force. bräuchte man nicht. הפועל bräuchte man nicht. מה זה? אני לא יודע. אוקיי. כן, אבל אתה רץ הלאה, כאילו אתה יודע, אנחנו צריכים לאט-לאט. bräuchte man nicht. bräuchten. לא צריך. להיות צריך. זה כנראה בא מגרמנית, ברוך. נדמה לי, כן? bräuchte man nicht, לא צריכים, כן? זה יידיש קצת מגורמנת. bräuchte man nicht, לא צריכים, כן? דינגן המגזין. דינגן. גם זה אני לא יודע. יש פה הרבה מילים, אני לא הבנתי את המשפט הזה. בסדר, אם אתה יודע, אז אני אשלים. דינגן, לזכור, בסחירות. לא צריכים לזכור, המגזין, מחסן. מגזין זה אולם לאחסון. אז מזל שבשביל מסחר כזה, לא צריכים, bräuchte man nicht, לא צריכים לזכור מגזין,
מחסן. מיט דר פורסה. אני גם לא יודע מה זה פורסה. גם אני לא. מיטר פורסה הוא כנראה מתכוון, פורס זה כוח. כנראה מגזין מחסן עם כל האביזרים, עם כל המעמד של המקום הזה כמחסן. מישהו מוצא במילון פורסה? לא חושב שיהיה אצל ויינרייך. לא מצאתי. לא מצא. כי ויינרייך זה מילון טוב, אבל מצומצם. יש אולי 30,000 מילים, משהו כזה. פורסה זו לא מילה, זו מילה לועזית, שאיכשהו נכנס ליידיש. פורסה במובן עם כל האטריבוטים, כן? עם כל ההגדרות של מחסן לאחסון. יש כאן עוד מילון, יש מילה, תרגום באנגלית, אבל אני לא יודעת מה זה. haughtiness. haughtiness. H-A-U-G-H-T-I-N-E-S-S. זה כמו arrogance, אני יודע, זה כמו... נכון, עם כל הסטטוס של מגזין, כן? עם כל הכבוד של... זה כמו יהירות. איך? יהירות בעברית. כן, לא, זה יותר מדי. זה לא יהירות, הוא התכוון, כמו שאמרתי, שזה יהיה מחסן לאחסון, כן? עם כל הסטטוס הזה המקצועי. אוקיי, אני חושב שהגענו ל7:30. כן. כן. אני חוזר ומבקש, לא בדקתי אתכם ולא שאלתי, אבל תעשו לי טובה. תקראו כשיעור בית את מה שקראנו עד עכשיו מההתחלה. כמה חסר לסוף הקדום מנדלה? כמה עמודים חסר? הרבה. כמה? הרבה. טוב, הרבה זה לא... אני יוצאת ערב טוב לכולם, להתראות. להתראות. להתראות בלה. ביי. יחיאל, שלי מדבר. אנחנו היום עשינו בערך 14 שורות. אני יודע, אבל כמה עמודים... ועד הסוף של הסיפור, אני בהשערה מהירה, אני משער שיש לפחות עוד בערך 100 שורות. 100 שורות. אני מתייעץ איתכם עכשיו, מכיוון שאת השיטה של הקריאה והתרגום והפירוש שלי אתם כבר מכירים, האם אתם מסכימים שאני אאיץ את הטמפו, שנלך יותר מהר, שאני אהיה פחות יסודי ואסוציאטיבי, ושננסה בשניים-שלושה שיעורים, כן? לתת לקרוא למי שקורא טוב, וננסה לסיים את זה בלי לוותר, אבל שאני אתרגם ישר, שאני לא אבחן אתכם מה אתם מבינים ומה אני צריך להשלים, כדי שנוכל לעבור לטקסטים אחרים. מה אתם אומרים? אני חושבת שצריך להתמקד באמת במילים שימושיות, זאת אומרת, לא לקחת את העניין של הפרפיקסים ולהסביר אותם, בהתאם לקטע, מה שעולה מהקטע מבחינה לשונית, ולא מבחינה אסוציאטיבית. אוקיי, אז לנסות וללכת יותר מהר, אתם מסכימים? כן. כן. זה נעשה. כדי שלא נשאר עד סוף 2020 במנדל המויכסטורי. בסדר. וגם לא עד סוף יולי, כן? בסדר. נוכל לעבור לעניינים אחרים. אז להתראות ביום ראשון ב-6. יום ראשון ב-6. להתראות. להתראות. תודה לכם. זין גזון. תודה. ביי. ביי. להתראות. כן, תכף אני אעלה את זה גם כן. אני רואה שהשמות החדשים לא הצטרפו. אז אנחנו לא מחכים יותר, ממשיכים עם 6 שיש לנו. כן, נכון, אני באמת גם דיברתי עם יוסי, גם דיברתי עם... אז הוא אמר שבשבוע הבא אולי, אני לא יודע, זה כנראה לא כל כך... רחל שליטה, אני כן, היא בהתחלה בדקה ואמרה שהקצב מאוד איטי בשבילה.
היא... בסדר, בסדר. אז זה לא. תראי, היא לא מבינה את השיטה. מכיוון שאני חושב שגם מי שיודע יידיש מרוויח מזה משהו. אין ספק, אין ספק. זהו, כי היא כן עוקבת אחרי זה ומאוד נהנית. היא עוקבת אחרי זה ביוטיוב, אבל מפינת השיעורים עצמם, היא אומרת שזה לאט מדי בשבילה. בסדר. בסדר גמור. אז יש על יוטיוב וזה כבר... אתה יכול בשנייה להסתכל מה קורה שם? כן, כן, בטח. ככה, אני...